הבית על הגבעה בכניסה לקיבוץ היה כל כך גדול, עד כי חדר האוכל הצמוד אליו, בתי החברים, הלולים, הרפתות, המטעים, אפילו הים מצידו האחד ורכס הערים מצידו האחר, נראו קטנים לידו. הבית. כך קראו החברים למוזיאון שלנו לשואה ולגבורה. בית לוחמי הגטאות למורשת השואה והמרד הוא קודם כל בית. ביתם הפתוח של מייסדי קיבוץ לוחמי הגטאות. חבורת ניצולי שואה, חברי המחתרת היהודית ויוצאי יחידות הפרטיזנים שעלו ארצה ונדרו נדר להקים כאן יישוב חי לזכרם של לוחמי הגטאות ולזכר בני משפחותיהם שנספו. הגעתי אל ציוויה לובטקין ויצחק צוקרמן. ביום אחד קראו לי ואמרו, תראי, שמעתי מה שעברת בחייך. שמעתי על הנדודים שלך, על הגטאות הרבים. אסור שזה ילך ליבוד, שאף אחד לא ידע על כך. ואנחנו נקים פה מרכז של תיעוד. כל אחד מהחברים שיצטרף אלינו, הביא משהו, משהו מוצא בבית. או בבגד, או צילומים של קרובים. את הכל אספנו וניהלנו רישום, וככה לאט לאט אנחנו קראנו לזה מוזיאון. ההתחלה הייתה ב-1949, כשבני הגרעין המייסד התכנסו בטקס העלייה לקרקע. לאורך הדרך המובילה לאתר הטקס, סמוך לאמת המים, הציבו החברים תערוכת תמונות צנועה שתיעדה פרקים מחיי גטו ורשה עד לחיסולו לאחר המרד. כך הוקם הבית, מפעל ההנצחה הראשון שנבנה בעולם לזכר הנספים בשואה. אנחנו לא הלכנו רק אל המתים, אלא הלכנו דווקא אל החיים. כשבעצם הניסיון הוא כל הזמן לחבר את שני העולמות האלה, לא ממקום כואב וסגור, אלא ממקום פתוח, שמנסה לקחת את הילדים אל עולם מורכב וקשה, כשהזיכרון הוא בעצם סיפור של אנשים שחיים כאן. הדיאלוג הזה שהיה חסום בדור שלי, אני דור שני, בעצם נפתח מחדש. היום, בעשור השישי לאחר הקמתו, הבית של קהילת הניצולים התרחב. הדגש הוא על ההתנגדות היהודית, אך המבט נפתח לעוד היבטים של השואה. תושייתם של היהודים בגטאות בכל תחומי החיים, פעולות עזרה הדדית במחנות ובגטאות, ניסיונות הצלה, ובעצם הגבורה שבקיום חינוך יהודי בגטו. מאז הקמת הבית, ובמיוחד בעשור האחרון, מגיעים למוזיאון ולעצרת הזיכרון המרכזית עשרות אלפי מבקרים בשנה מכל הקשת התרבותית של החברה הישראלית. כל מרד מזוין שהיה, הוא היה בידיעה ברורה שזה סוף הדרך. מרד יבוא במקום שאין לי מה להפסיד. לי אין בעיה להזדהות עם זה שאני הייתי עולה לרכבת. אז מה, עליתי לרכבת, מה קרה כאילו? אני חושבת שאנחנו הרבה מתעסקים בזה מהנקודה הזאת. כאילו, אם הם התנהגו כך, מה זה אומר עלינו, נכון? השאלה היא עכשיו שאנחנו מנסים לבוא ולהגיד זה אחרי זה. זה כמו שכל אחד רוצה לעשות מכל אחד שנהרג, שהוא נהרג כמו גיבור, אז אנחנו אומרים, לפחות הוא לא עלה לרכבת, הוא לא מת כזה. כן, עשה משהו. אנחנו נמצאים בתחילתה של המאה ה-21. זו מאה מאוד מיוחדת, מכיוון שההתייחסות אל השואה היא אל משהו שקרה במאה הקודמת, ובבחינת זאת זה היסטוריה. הניצולים הולכים, ולצערנו, לא עמנו. ולכן אנחנו צריכים היום לעשות מאמץ כפול ומכופל בתחום החינוך למען הדורות הבאים. אנחנו כרגע מנסים לשלב את מיטב הטכנולוגיה, יחד עם זאת, לא לוותר כהוא זה, על הגורם המתווך, וזה הסיפור עצמו.
הגרעין המקורי פעל במסגרת תנועות הנוער עוד לפני פרוץ המלחמה. בתקופת השואה הקבוצה התפזרה, אולם תמיד נותר לפחות גרעין קטן בקשר. הבסיס היה גטו ורשה, והמורה הרוחני שלהם היה המשורר יצחק קצנלסון. האיש שמאוחר יותר יקראו חברי הקבוצה לבית על שמו. החלטנו שכשנגיע לארץ אנחנו נקים כאן מקום חדש, קיבוץ. ולמה קיבוץ? כי רצינו להקים משהו שיהיו בו חיים ושיגדלו בו ילדים. הקבוצה גדלה, הצטרפו עוד אנשים, וב-49 הגענו פה למקום הזה. זה היה קשה, אבל כאשר דברים ברורים וחשובים ומעניינים למה ששואפים, זה נותן איזה חוסן פנימי. קודם כל היינו צעירים, זה הכי חשוב. תראו, כשאתם ככה מסתכלים כאן, אתם רואים בית כפרות. זה אנשים ותיקים שכאן התחילו את החיים שלהם מחדש אחרי שניצלו בשואה. זה היה איזה משהו, כוח לרצות מחדש לחיות. ולא רק לספר את הדברים שעברנו, אלא גם אנחנו נחיה, אנחנו נקים משפחות, נהיה לנו ילדים. ולא יודעת מה קרה לי פתאום, שדמעות באות לי, אני לא יודעת. לא ציפיתי לזה, אבל מה אני יכולה לעשות? וקשה לתאר איך שנכנסנו לעניין הזה. היינו במקום ראשון של הכותנה, במקום הראשון של הלול והרפת. והיו גם חברים שעמדו על זה שאנחנו חייבים להקים מוזיאון על מנת לספר. ושצעירים שבאים למוזיאון, שידעו שגזענות ושנאה ודעה קדומה, וכל הדברים האלה שגרמו לכל האסון הזה שהיה, שדבר כזה הוא לא טוב, ושהם ידעו לבחור את הדרך. במשך השנים הפכה קהילת ניצולי השואה את הקיבוץ לסיפור הצלחה. בספטמבר 49 היו במקום כמה עשרות חלוצים. היום, לשם ההשוואה, מונה הקיבוץ מאות חברים וילדים. לוחמי הגטאות היא אנדרטה חיה ותוססת שממחישה יותר מכל את ניצחון הרוח של הניצולים ואת ההמשכיות המשמעותית של הקיום היהודי. מייסדי הקיבוץ שהגיעו אליה ב-1949, כולם חוו באופן אישי את החוויות הקשות ביותר שבן אדם יכול לחוות, ושמו להם מטרה לבנות קיבוץ, קיבוץ פורח, קיבוץ משגשג, תוך שהם מנסים ופועלים להנציח את העבר, אבל תמיד להתבונן כלפי העתיד. הרי מי שיסתכל וישקיף על טיבול מצד אחד, על בית לוחמי הגטאות מצד שני, ויתבונן בעבודות של ראשי קופרמן, זכרונו לברכה, יראה למעשה סיפור מופלא של ארץ ישראל. סיפור שיש בו התבוללות אחורה, אבל אין בו הישארות בעבר. יש פה כל הזמן הסתכלות קדימה. לחיות כילדה בקיבוץ לוחמי הגטאות.
זה לחיות בקיבוץ מדהים, עם גאווה, עם הנושא של השואה שמלווה, אבל לא משתלט על החיים. יש מודעות לשואה, וזה מעניין, וזה מוסיף לחיים, וזה לא משהו שמדכא או עושה או מאחיר את האווירה. להפך, זה מאוד קרוב אלינו, זה לא נושא שלא מדברים עליו, זה נושא שחיים אותו. זה להיות במסע לפולין, ולהיות שם כילדה מקיבוץ לוחמי הגטאות. זה דבר אחר לגמרי, כי לעמוד בסוף מסע שהוא גם מעניין וגם מרגש וגם מרתק, עם כל בני הכיתה מהקיבוץ שגדלו איתי, ושיעמוד מדריך המסע ויגיד לנו שמפה יצאו לוחמי גטו ורשה, אנטק וציוויה, שהם המקימים של הקיבוץ, ושיגיד לנו שמפה קם הרעיון להקים את קיבוץ לוחמי הגטו, את הקיבוץ שלי, קיבוץ של כולנו, זה פשוט, זה גאווה עצומה, זה וואו.